הרבה פעמים קורה שיש פה בלילה התוועדות, כן? ובאמצע השבוע יש התוועדות. הילדים שלי הקטנים בבית רוצים לבוא להתוועדות. אבל בזמן הלימודים זה בעיה. בגלל שההתוועדות נגמרת ב-11 בלילה. כן? 11. 11, 11 וחצי, תלוי. ואז זה לא שייך, כי עד שהם הגיעו הבית הזה, אזור 12, למחרת יהיו עייפים, מקומו בקושי, ילמדו בקושי, לא מתאים, בקיצור, מאוחר. אבא, אנחנו יכולים לבוא להתוועדות? יש שתי סוגי אבות. לא. לא. אבא, נו, בבקשה, תפסיק להיות נודניק. די, אבא, נו, שמעת למיטה. הילד הלך הביתה, בכה לו שמה בקרית, מילא בדמעתי ערסי אמסה, מילא את המיטה שלו בדמעות, והלך לישון. אתם יודעים מה עובר לו אותו ילד בראש? יקרבו ימי אבל אבי. חכה עוד האבא הזה גם כן, כשהוא יהיה גדול האבא הזה. הוא גם יבקש ממני, כשהוא יהיה זקן, הוא יבקש שאני אקח אותו לחתונה פה ולחתונה שם. ואני אגיד לו, למיטה! אני לא אבטר לו על מה שהוא עשה לי. יש אבא, הילד שלו רוצה לבוא להתוועדות. אז אבא אומר לו, מתוקי, אלוואי, אני רוצה שתבוא, אני רוצה. אני מבין שאתה רוצה, אני יודע כמה אתה נהנה, זה משמח אותי, אבל תשמע, יש בעיה עם הלימודים, מה עושים? אתה יודע מה? עזוב, אני אביא לך מההתוועדות איזה לחמנייה, אני אביא לך משהו משם, אל תדאג. אני אפצה אותך. לך מותק למיטה, לך. עוד, הוא המוש גם שלח אותו למיטה, הוא לא ויתר לו, כי יש מחר לימודים. אבל עם גישה מתחשבת, עם גישה שמשדרת לו, אני מרגיש אותך, אני מבין את המצב שלך, אני מבין כמה אתה רוצה, ואני אפצה אותך. הילד ילך לישון, אבל הוא יודע, אבא אכפת לו ממני, אבא חושב עליי, אבא מאוד רוצה שאני אבוא, אבל אבא לא יכול, אבא לא יכל, אבא לא, זה לא היה שייך בגלל הלימודים, אבל אבא ידאג לי. אז כשאתה הולך ככה, כחבר ברכות, תדע לך שגם ככה הילדים ילכו איתך. גם הם יבואו לקראתך, גם הם יתחשבו בך. זו גישה שמשפיעה לא רק על הבת זוג, אלא גם על הדורות הבאים שלנו. זה דרך הבעל שם טוב, דרך של הכנעה. זה דרך חיים. זה כיוון. הרכות, ההכנעה, הלא ללכת בכוח. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שתמיד נשדר, נלך בכיוון של הכנעה, של פשטות, ואז נזכה לסייעתא דשמיא בכל העניינים, אמן כן יהי רצון. אנחנו עדיין בדרך, עוד לא הגענו לכלום. זה המיוחד שיש כאן.